חזרנו, מהפכה של ממש ופסיקה דרמטית של בית המשפט העליון היום, שקובע כי הורים גרושים לילדים בני 6 עד 15 התחלקו שווה בשווה בנטל דמי המזונות בהתאם לסחרם וליכולת הכלכלית שלהם. איתנו באולפן בובה לוי, מנהלת ארגון כל האישה, שלום, ערב טוב לך. אישי. ועורכת הדין עירית רוזנבלום, מייסדת משפחה חדשה. עירית, אולי נתחיל בך, תסביר לנו מה השינוי, על מה הוא מדבר, כי יש דברים לא כך חד משמעיים. לא, באופן כללי די משמעיים וברורים. מדובר במצב שבו הורים מתגרשים ומחלקים את המשמורת על ילדיהם באופן שווה. המצב כיום הוא שהפיכו... ואז הגבר, לא רק הגבר משלם. לא, הגבר משלם מזונות לאישה. אישה איננה חייבת במזונות בעלה. באופן אבסולוט. אמנם מעשה ידיה תחת מזונותיה שלה. אישה, הייתה פסיקה גם קודמת של בתי משפט לענייני משפחה, פה ושם, שכן פסקו, שיש לחלוק את המזונות באופן יחסי, בהתאם ליכולות הכלכליות. והפסיקה היום אמרה, באופן די חד משמעי, יש לחלק בשווה את המזונות באופן יחסי. לא ייתכן שגבר יחיה על גחונו, משום שהוא חייב לשלם את מזונות האישה ואת מזונות ילדיו, אף על פי שמחצית מן הזמן הם שוהים אצלו. אז זה הצדק החלוקתי שבית המשפט מכוון אליו בגילי 6 עד 15. מה קורה עד גיל 6? עד גיל 6 אנחנו נמצאים בכלל בסיטואציה די עגומה עם חזקת הגיל הרך, שקודם כל אין באופן עקרוני, על פי חוק, שותפות, אלא במקרים מאוד מיוחדים. זאת אומרת, הילדים אצל אימם. זה המצב. ואם הילדים אצל האם, אז באופן טבעי, ברור שהוא צריך לסייע בגידולם, כי המעמסה נופלת עליה. לכן, עד גיל 6 כרגע ממתינים לקולו של המחוקק. אבל מאחר ואנחנו ממתינים לקולו של המחוקק כל הזמן... למה זה לא נקרא הכי אחד, כל הסיפור הזה? ההיסטוריה של העניין הזה היא בעצם הלכתית, כי על פי ההלכה יש חובת מזונות עד גיל 6, ואחר כך מזונות מן הצדק. מה זה על פי ההלכה? על פי ההלכה, את יודעת... הדין האישי שלנו, אנחנו יהודים, והדין האישי שלנו, הדין היהודי, וההלכה היהודית כך קבעה. ההלכה היהודית התפתחה עם השנים, היה שלב של גירוש, יש הלכה, אנחנו יהודים, יש לנו הלכה יהודית. אנחנו לא ניכנס לזה, אבל הלכה... תנסה. אם נדבר על דעת תורה, אנחנו לא נצא פה מאולפן כנראה במשך שבועיים. תנסה, בכל זאת, על פי ההלכה היהודית יש חלוקה מסורתית בעניינים האלה של המזונות. נשים, כבוד בת מלך פנימה, שמענו, ואולי אני רומזת... אני רוצה להוציא לך את בנות צלופח פה מהכיס שלי, אבל... ובדיוק על כך אני רומזת שפסיקת בית המשפט הייתה, היא נפלאה. היא מבחינתי הנחת רווחה. אז נשאל אולי את משום בובה. שאנחנו אומרים, פעם ראשונה, בריש גלי, יש כבוד לאישה. האישה שווה ביכולותיה. בית המשפט לא יטיל את מרותו על אישה שאין לה מסוגלות. אנחנו לא מדברים באוויר. הרי כל מקרה לגופו, ברור. כל ייבחן, יראו נשים שמרוויחות יותר מבעליהן לשעבר או הגרוש שלהן. מדובר אגב על שכר שווה או שכר ויותר, דומה? לא. יש כאן... יבדקו את השכר לגופו של עניין. אמיתי. אז מה שאת אומרת עכשיו, זה מזמין, אלפי גברים שיגיעו עכשיו לבית המשפט, אני לא מדברת על העומס ועל הבירוקרטיה, אבל כולם ירצו לבקש משמורת משותפת. זה גם מזמין אותנו הנשים לבקש עליית שכר ומיד. טוב, זה כבר צעד. זה נדבר רגע, בואי. זה המבחן, מבחן השכר. בואי נעבור אליי. וגם חזקת השמח. רשי לי לא להיות אופטימי, לצערי. כן. טוב, אז קודם כל אני מאוד מכבדת את הפסיקה של העליון היום. אבל אני חושבת שעליון אמר את דברו דווקא בנושא שאנחנו כל הזמן באות בתואנות. אנחנו באות ואומרות, אותם גברים שבאים, ואלה שדרך אגב הובילו את המחאה הזאת, הם אותם גברים שבעצם מתחמקים ממזונות, ועכשיו הם מקבלים איזשהו טאבו מבית המשפט. מה, באופן אני... גורף? כולם מתחמקים ממזונות? מה הם? כולם מתחמקים ממזונות? רוב האוכלוסייה שמובילה את המאבק הזה הם חמקני מזונות. עכשיו, מה שקורה, דופקים להם בדלת מהוצאה לפועל, אומרים להם, תשלמו מזונות. עכשיו, אנחנו עדות לזה שכבר בתקופת הגירושים מורידים שכר כדי שלא יפסקו להם מזונות גבוהים. אז קל בחומר היום, שאנחנו מדברים על זה, שהם בכלל יורידו את השכר פחות מהשכר של האימא, כדי שבאמת או שהיא תשלם או שהם יבטלו להם את המזונות. אז זאת תהיה מה, דרך לסחטנות לפי הדברים שאת אומרת? אני חושבת שזה לגמרי יכולה להיות דרך לסחטנות. דבר שני,
שאנחנו צריכים להתייחס מאוד. בית המשפט כאן מסתכל על, סליחה, על הילדים, והוא אומר שפרנסת הילדים לא תהיה שוד בהם, וזה ציטוט מתוך, היום שישבתי לקרוא את פסק הדין, זה חלק מפסק הדין. זה אומר שבית המשפט לא מתעלם מהעובדה שהילדים האלה הופכים להיות קלף מיקוח בידי ההורים, והוא אומר את זה בפורשות, בית המשפט אומר, אנחנו, בית המשפט לא בוחן לב וכליות, אבל אנחנו, ברור לנו שיהיו אבות שיבואו ויבקש משמעות. אבל הם היו קלף מיקוח גם לפני כן, הרי גם נשים השתמשו בילדים כקלף מיקוח, וגם גברים, זה חלק מהמשחק. בוא, אנחנו לא נתעלם מהעובדה. השאלה, לא, מה שאני מנסה להבין, האם בגלל שיש גברים תחמנים, ויש, שכנראה מרמים במזונות וכו' וכו'. האם זה, האם צריך באופן גורף לעצור את זה שבסוף יש גבר שמרוויח פחות משעבוד, משלם לה יותר? 80 אלף תיקים בהוצאה לפועל. יש הרבה כאן דברים שקורסים כלכלית בגלל תשלום המזונות. אז רגע, קודם כל 80 אלף תיקים בהוצאה לפועל ואומרים הרבה מאוד. דבר שמאוד מתעלמים ממנו, אנחנו אמהות שמשלמות מזונות על הילדים, רק שאנחנו לא מעבירות את זה בתור שכר, בתור איזושהי מזונות לתוך חשבון אחר. אנחנו מפרנסות, אנחנו מגדלות, אנחנו מטפלות בילדים האלה, זה עולה כסף. והכסף הזה הוא דמי המזונות שלהם. עכשיו, זה גם, איפה השוויון? זה שוויון חלקי, אתם מדברים על שוויון במזונות? לא, אבל מה שאת אומרת זה לא שוויון. אם בסוף הגבר לא שווה לאישה... זה לא מצב להתכוון בית המשפט. הגבר לא שווה לאישה היום... שיש פער של 33% בשכר. בוא נתחיל מזה. ועדיין מחקרים הוכיחו לנו שבסופו של דבר, גם במקומות וגם בארצות וגם במשמורת משותפת, עדיין בסופו של דבר, לפי צו היום, הילדים חוזרים למשמורת של ההורי העיקרי, שזה האימא מן הסתם. עכשיו, אנחנו צריכים לראות שאין כאן שוויון באמת אמיתי. אנחנו מדברים פה על שוויון אמיתי. אני לא מדברת על מקרה קיצון, כי אני אומרת, אם האישה מרוויחה 30,000 והגבר מרוויח באמת... אבל הנה, מאפשרים לנו שוויון אמיתי. איפה השוויון האמיתי? איפה את רואה את השוויון האמיתי? אני אגיד לך למה לא רואה, כי אנחנו נראה את זה בשנים הקרובות. אנחנו לא נראה את זה עכשיו בטווח הקצר. אם לא נתחיל, אנחנו נתחיל, והנזק יהיה בלתי הפיך כלפי אותם ילדים שיפלו בין הכיסאות, ואני מצטטת את זה מתוך פסק הדין. ילדים יפלו בין הכיסאות. ילדים הם לא הכלי בתוך מערכת הגירושים הזאת, ומה שקורה עכשיו, לוקחים ילדים ואומרים להם, הנה אתם הקלף מיקוח הכי חזק בתוך הגירושים האלה. מה טובת הילד, עירית? טובת הילד נגד עיני בית המשפט, הוא לא מתעלם והוא אומר, שילדים משמשים כלי מלחמה, זה לא חדש, כפי שאמרת, אין מה לעשות. מגדילים את היחס. אם אנחנו רוצים שוויון, לא ייתכן המצב שהתרחש עד היום. וזה צעד ראשון אמיץ של בית משפט. ברור. משום שהמחוקק לא עושה את הצעדים האלה. בית משפט פועל. אז הנה יש לך כאן מחוקקת שלא באה לאייטם הזה, אבל סתם היום תשמע אותך את המרזן. שלום לך. בטוח. את באגפה, את פמיניסטית עד הסוף, או שכאן זה נעצר? בוודאי, אני פמיניסטית עד הסוף, זה אומר שאני בעד שוויון בשכר, אני בעד שוויון בחלוקה. אומרת, שוויון בשכר, שוויון בחלוקת העבודה, טרם הגירושים, בתוך המשפחה ובטיפול בילדים. ובין שמות. ואז, כשהדברים האלה שווים, בהחלט אני בעד שאמא עובדת ואבא עובד, יתחלקו בהוצאות הילד לפני הגירושים וגם אחרי. צריך לראות שלא ייווצר כאן מצב שבו, כי רוב הנשים היום זה לא המצב שלהם, רוב הנשים מרוויחות פחות, רוב הנשים המטפלות העיקריות בילדים, ורוב הנשים עומדות בפני דין דתי, שאלת מה הקשר הלכה. הקשר הוא שהדין ההלכתי הוא הדין הקובע בדין האישי במדינת ישראל. כך שרוב המקרים האלה לא נידונים בפני בית משפט כמו בגץ, אלא בפני בית דין רבני, ששם זכויות הגבר והאישה לא שוות. אז כך ששוויון צריך להיות שוויון בכל הדברים האלה, לרבות בכל הקריטריונים. הדבר הראשון, דרך אגב, לבטל את הדין הדתי בדין האישי, זה הדבר הראשון. משפט אחרון, העליון היום מחזיר את זה לבתי משפט לענייני משפחה, שכאן יש בעיה, כי בתי משפט לענייני משפחה הם בדלתיים סגורות, וזה אומר שהוא הופך כל בית משפט כזה, שכל שופט יהפוך להיות מחוקק בפני עצמו. מכיוון שאני הגבר היחיד פה בזה, ואני מרגיש מאוים בשולחן הזה, אני אצור את הנושא הזה. זה קורה בפעם הראשונה שאתה בא מתחת לשולחן הזה? לא, ברצינות. אנחנו נמשיך את הדיון הזה, כנראה עוד ימשיכו להתווכח על זה, ולא היה פה אפילו גבר גרוש אחד ש... יגן על עצמו. בכל זאת, כן, אבל הגנת להם בצורה... אני לא מגנה, אני מגנה על אנשים. זוהי... בסדר גמור. אנחנו נמשיך לעסוק בזה כנראה אחרי הפסיקה התקדימית הזאת. אנחנו עוברים לנושא אחר, אמש התפרסם כי ראש העיר ירושלים, ניר ברקת, חתם על הסכם היסטורי עם...